פחד. פחד שאי אפשר בכלל להסביר אותו. זה תחושות שהמוח האנושי לא יכול להכיל את זה, בטח לא שעתיים ילדים. אנחנו מבינות שכאן אנחנו הולכות לקפח את חיינו. בצורה הכי אכזרית שיש, מבליעת עשן. ונחנק למוות. ואני אומרת לשרון, אנחנו מתחבקות. ואני אומרת לה, תשאירי הודעה להורים. שורפים לנו את הבית, נכנסו המחבלים, ניסו לראות עלינו, ושרון ודוד ניסו לסגור את הדלת, והם שורפים את הבית, אנחנו נשרפים בבית. אנחנו פשוט נשרפים. אם אנחנו נצעירו עלינו, אם לא נשרף בתוך החדר, כל השן נכנס לתוך החדר עכשיו. זהו, אנחנו... זהו, היריות בחוץ, הנמות ככה או ככה, איתי, זהו, זה הסוף שלנו. אני מחבקת את אמיליה, ואני אומרת לה, האהובה שלי, אני מצטערת, אנחנו עומדות למות. בואי נתחיל מההתחלה. 7 באוקטובר, אתם מתעוררים מהזקות. שרון מקבלת הודעה בוואטסאפ הקבוצתי שלהם, של הקיבוץ, שיש חדירה של מחבלים. אני זוכרת שבאיזשהו שלב כבר התחלתי להיכנס לסוג של בעתה. אני זוכרת שתפסתי את הילדה. ופשוט בתנועות של תפילה, כל מה שיצא לי מהפה זה אלוהים תציל אותנו, אלוהים תציל אותנו, אלוהים תציל אותנו. זה המשפט היחיד שיכולתי להוציא מהפה. בהתחלה, אני זוכרת, לא הייתה לי קליטה על הפלאפון. אחותי לא מפסיקה לנסות להזיק עזרה. ואף אחד לא מגיע. ובעיקר הייתה שאלה, איפה הצבא? איפה הצבא? כנראה התחלנו לשמוע יריות, והיה שקט פתאום. שמענו אותם נכנסים אלינו הביתה, וזה היה תרחיש אימה. הם נכנסו בטירוף, בצעקות של אללהו אכבר, שמענו אותם מפרקים את הבית, ודלת מפרידה בינינו, דלת. את לא יודעת כמה אנשים יש בחוץ, את לא יודעת... את בסרט, רק שאת השחקנית. את עם ילדים? ואני מתחילה לראות. אני באופן אישי מתחילה לראות. דוד עדיין אוחז בדלת וצועק לשרון, בואי תעזרי לי, בואי תעזרי לי. הם פותחים כי הם ממש ניסו לפתוח. ואז הם מרפים. שקט. וכולם בשוק, אף אחד לא מדבר. עוברות עוד 2 דקות. ואנחנו שומעים רעש של... משהו מתלקח, ואנחנו מבינים, שורפים אותנו, שורפים לנו את הבית. לפני זה, אגב, מנתקים לנו את החשמל ואת האוויר. זאת אומרת שאנחנו יושבים בממד בלי חשמל, בלי תאורה, בלי אוויר, חושך מוחלט. ואנחנו מבינים ששורפים אותנו, שורפים אותנו. ואמא משתעלת נורא, ושרון אני אפילו לא מצליחה לראות אותה בקושי, בחושך לא מצליחה לראות, גוף לא מתפקד. פה עוברות עוד כמה שניות, ואמיליה צורחת, אמא, אני לא נושמת. ידעתי שבטח בשלב מסוים גם האש תיכנס. עכשיו זה ישן, אבל בטח גם האש תיכנס. ומרגע אחד של התעשתות, אמרתי, ניירתי את שרון, שהיא כבר הייתה במצב אילפון. אמרתי לה, קומי, יהיה קל יותר אם נמות ביריות, זה יהיה מהיר. אבל אנחנו לא יכולות לעשות את זה לבנות, אנחנו לא יכולות למות בגסיסה איטית כזו, עדיף ביריות, בואי, זה יהיה קצר ומהיר. כבר השארנו הודעת פרידה. הייתי צריכה לבחור במוות. באיזה מוות יהיה קל יותר, מהיר יותר. המוות מהבליעת השן כבר היה רגיש מאוד קרוב בשלב הזה. שרון לא מתווכחת. היא קמה, עושה מה שאני אומרת לה, עוזרת לי לפתוח את החלון. ואני עוצמת עיניים, ואני מחכה. שמענו את היריות בחוץ כבר, שמענו את הצעקות. חיכיתי למטח. אנחנו פותחות את החלון, אני פותחת רגע את העיניים, ואני רואה עומדים שם איזה 6-7 מחבלים עם קלאצ'ים שלופים עלינו, ובמקום לראות,
הם מסמנים לנו ככה. ואז חשבתי לעצמי, מה הם צריכים אותנו בחוץ כדי לראות בנו? בשנייה מרססים אותנו פה. הם ממש מושכים אותנו החוצה. הם עוזרים לנו לצאת החוצה. הם על הידיים שלי, נסרה לי את הילדה, אמיליה לידי, כולנו משתלים נשמתנו. בשלב הזה אתן נפרדות. הם תופסים לנו בידיים, אנחנו מתחילים ללכת, מתחילות ללכת, סליחה. ופתאום שרון, אני מסתכלת רגע שמאלה, נעלמה לי. באיזו מהירות הם הפרידו בינינו. אני מסתכלת הצידה, אני רואה את כל המכוניות שלנו כבר מפויחות. את מבינה מה הולך לקרות? לא. לא. הם פשוט מחתרים אותנו, ואין לי מושג. הולכים להרוג אותנו, הולכים לאנוס אותנו, לחטוף אותנו, זה עוד לא אופציה שעלתה לי בראש. מגיע הטרמפ שלהם, שזה כזאת עגלה שהם בטח לקחו מהקיבוץ. הם מעלים אותנו. שרון כבר לא הייתי בשלב הזה. מתחילים לנסוע בשדות. ואז אני מתחילה להבין. אני נחטפת לעזה. אני ועוד שתי בנות נחטפות לעזה. אני בשוק. הם אומרים לכם משהו? לא. עומדים הרבה בתוך הרכב. זה רכב פתוח. ואז אני מסתכלת ואני רואה נחיל של אזרחים מאז המגיע. ואני רואה את הכמויות ואני אומר, זה לינץ'. זה לינץ'. פה יהיה לינץ'. במקביל הם מעלים חייל על הנגרר, על המסעית הזו, שגסס ומת על המסעית הזו, וכל הדם שלו ניגר על הרגליים של הבנות. ואני פשוט מכסה להם את העיניים, אומרת להם, תעצמו את העיניים. ואני עושה את התנועה הזאת כדי לשוחח עליהן, ובזמן הזה אני מקבלת מכות מכל האנשים האלה שהגיעו. פשוט כל אחד בא ונותן כזאת צ'פחה על הראש. פחה איזה 3-4 פעמים. ואני שותקת. כי אני כל מה שאני מנסה לחשוב זה איך אני מגינה פה על שתי בנות. איך? איך אני מגינה פה על הבנות שלי? אנחנו עושים את ה... לא ידעת, 2.5 קילומטר האלה. ואני לא גרימה את הראש. אז אנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה. אז אני עוד פעם מתרוממת. ובא מישהו וחוטף לי את הילדה מהידיים. את אמא. פשוט לוקח לי. אני במצב שבו היא הייתה עליי. הוא בא ולוקח לי, בושך לי את הילדה מהידיים. ובשלב הזה פתחתי את הפה. בשלב הזה ניסיתי לצעוק, בינתי, בינתי, בינתי. זה לא עזר. לקח לי את הילדה, כיוון אל הרובה, סימן לי לשבת. ואין לי מה לעשות. כי אם אני מתה פה, אז גם הבת שלי נשארת לבד, או מתה אחריי. אני לא יכולתי לשמור על הילדה. אני לא יכולתי לשמור על הילדה. על ילדה בת 3 ו-3 חודשים. איך אני אסתכל על אחותי בעיניים? והדבר הבא שאני זוכרת, זה פיר של מנהרה. הורידים אותנו למטה. את לבושה כמו שצריך? את נועלת נעליים? מה פתאום? אני לבושה בפיג'אמה, בסמלת בית פשוטה. אמיליה לבושה במכנסיים וחולצה. זהו, אין שום יחפות. בלי כלום, ככה, וזהו. ואני רואה, יורדים מתחת לאדמה, יורדים באיזשהו סולם. דבר ראשון שיוצאים, עושים, תולשים ממני את התכשיטים. ממששים. ככה מתחיל המסע שלנו, של 49 ימים. אני ואמיליה לבד.
אמיליה שואלת משהו? באיזשהו שלב? אמיליה? כן. אמיליה בשוק. אמיליה לא שואלת כלום. הדבר היחיד שאמרתי לה, בובה שלי, תעשי מה שאומרים לנו, תלכי לידי, ובדרך יש גם כל מיני כוחים כאלה, שזה נראה כמו צינוק, עם שערים, שער ברזל, כל מה שעלה לי בראש. ישימו אותנו באחד כזה, ושם נמות, אם לא מתנו עד עכשיו. ואנחנו מובלות שעות. את אומרת שעות הליכה, אני באמת, אני כל הזמן חוזרת לאמיליה. אני פחדתי שהיא תקרוס. איך היא הולכת את כל המרחק הזה? איך היא... ילדים הם סופר סקרנים, הם שואלים שאלות, הם רוצים לדעת מה קורה איתם, אני בטוחה... ילד שחווה טראומה כזו הוא לא שואל. כי המוח שלו עדיין מנסה להקל בכלל את מה, את הסיטואציה שהוא נמצא בה, אם מבוגר לא יכול להקל את זה. אז איך ילד יכול להקל את זה? איפה הסתיים היום הזה? ואנחנו הולכים איזושהי כברת דרך מאוד מאוד ארוכה, שעות, באמצע הדרך. פוגש את מישהו יושב על כיסא. יושב. אחרי אני מסתכלת ואני רואה שהוא פצוע, ואני לא פוצה פה, כי אני לא יודעת אם זה שלהם או שלנו. והוא שאל אותי, פתאום בעברית, מאיפה אתם? אז הבנתי שהוא שלנו. ואז הסתבר שהוא גם מניר עוז, והוא היה פצוע. כנראה נתנו לו פשוט לנוח כמה דקות עד שימשיכו להוביל אותו. התחנה הראשונה היא מערה. ואני רואה שם מבוגרים פצועים, נער אזוק, תאילנדים אזוקים. לא מדברת. המבוגרות, שאחת מהן זו שזיהתה אותי, שהיא ראתה, שמה שהיא ראתה אותנו הולכות. יוכבד. יוכבד לישית. זה נשמע כמו הרבה אנשים שנמצאים בחלל אחד. הערכה שלי שהיו שם... אולי 12-13 אנשים. ושם הילדה קורסת. שם נותנים לה מים, היא פשוט נרדמת עליי. הכל שם מאוד מסועף, זאת אומרת, את יכולה ללכת ופתאום יגיעו ממקום אחר, ופתאום... אני לא יודעת, זה עיר תחתית. לא סתם היא אמרה, אני לי שקוראים בזה עיר תחתית, גם הם קוראים לזה אז התחתית. זה מרגיע אותך קצת שיש איתך עוד אנשים? שזה לא רק שתכן? קודם כל כן. כי לא ידעתי עד לאותו רגע אם אנחנו חטופות היחידות. התחלנו לדבר בינינו. התחלתי לגלות שאחותי מתה, שיגידו לי אין פה, אין דבר כזה כאן. זה היה משהו, זאת אומרת, די נורמטיבי, שניסינו לברר על אנשים אחרים שנמצאים בשבי גם. כשמה, אתם שואלים את החוטפים? אתם כן. שואלים את מי שמשגיח לכם? כן, התחננו, ממש, כאילו, תגידו לנו, לנה שהייתה איתי, ביקשה לברר על סאשה, הבן שלה, אם יש מישהו כזה, ביקשה לברר על החברה שלו. קיבלתם תשובות? בשלב מסוים, כן, קיבלתי תשובה שאחותי נמצאת ומוחזקת בבית חולים, בהרכב המשפחתי המלא, ולא הבנתי למה בית חולים. כי אמרתי, בטח הם פצועים. אבל אמרו לי, לא, הם שם. אבל לא ידעתי למה בבית חולים. והימים עוברים. הימים עוברים מאוד לאט. אבל הם עוברים. ואז... שלושה ימים היינו במערה הזו. ואומרים לך, בלילה אחד, עכשיו קמים והולכים. כל מעבר הוא נעשה מעכשיו לעכשיו. אין הכנה. כל מעבר כזה, מה עובר בראש? לאן לוקחים אותי? כן. המעבר היה הראשון, היה נורא נורא מפחיד, היה לאיזושהי דירה, שבה היה חושך מוחלט. זאת אומרת, עלינו מהמנהרה, שוב, עלינו לאיזושהי דירת מסתור, הכל בחושך. הגענו לבית מאוד מאוד חשוך. השיבו, ובחרו גם חמישה אנשים, בחרו אותי, את אמיליה, את לנה שהייתה שותפה שלי למסע הזה מהיום הראשון ועד לשחרורנו, עוד נער, וחברתנו התאילנדית. ואנחנו מגיעים לדירה חשוכה. זאת
שמים אותנו... במעבר אתם מבינים מה קורה בחוץ, אגב? מה פתאום? אם יש לחימה, אין לחימה, אתם שומעות, הפגזות, הפצצות, יריות, למה אתה לא שומעים? לימים כנראה החושים יותר התחדדו, אז כבר היינו שומעים את ההפגזות, וגם היית מרגישה את האדמה רועדת, ואז אנחנו יושבים שם, שמים אותנו בסלון, כל חשוך, מסתובבים שם אנשים שלהם חמושים. אנחנו יושבים, מסתכלת על הספה, ספה כזאת 2 מטר, מלאה בנשק. משקשקת, משקשקים. ואז אומרים לנו, תיכנסו לאיזשהו חדר, מכניסים אותנו לחדר, אנחנו יושבים בחדר הזה, מגיע איזשהו בכיר, הוא מדבר איתנו כמה מילים בעברית, לא יותר משעה שאנחנו יושבים שם, ושם אני שומעת פעם ראשונה את ההפגזות של חיל האוויר. שם אני שומעת גם פחד אלוהים. אנחנו עוברת עוד שעה, אנחנו מקבלים הנחיה, שוב קומו. ועוד פעם הולכים איזושהי כברה דרך ומגיעים לדירה שתהיה דירת המסתור שלנו למשך 13 ימים הבאים, 13-14 ימים הבאים. עכשיו אנחנו ב... זה ברור שזה בית של משפחה שהוצאה מהדירה. אנחנו נמצאים בחדר המרכזי של הבית. 5 אנשים, יושב שומר בפתח, 24/7, שכל דבר אנחנו צריכים לבקש רשות, שירותים, שטוף ידיים, אסור לדבר. בכלל. לחישות, לחישות. איך מעבירים את היום? איך מעביר כל אדם בוגר, זה כבר משהו אחר, אחד. אבל איך את מעבירה 10-12 שעות עירות עם ילדה, זה כבר משהו אחר לגמרי. סצנריו אחר לגמרי. מה את עושה? היו לנו מזרנים כאלה, היינו, הכל היה עם מזרנים בחדר, היינו עושים לאוהל, ומשחקים כאילו אנחנו בתוך האוהל. היה לנו פופיט קטן שמצאנו שם. יש שם איזה בית שיש בו ילדים. ושיחקנו איתו מסירות כמו כדור, והיינו משכללים את המשחק. סיפורים. לנה ברגישות וכישרון נדיר, לקחה את סיפור החטיפה שלה, והפכה אותו כמו לאגדת ילדים, שסיפרה אותו לאמיליה, שאמיליה ביקשה לשמוע אותו שוב ושוב ושוב ושוב. עשיתם לה כמו בסרט החיים יפים. כן. הרבה שעות מתות גם. שאני מנסה להרדים אותה אפילו בצהריים, רק כי אין מה לעשות. היה לה שם כמה, לא יודעת, קוביות, איזושהי בובה שם של מה שהיה שם. אבל זה לא משחק, זה לא משחקים, וזה לא משהו שיכול להסיק ידה כמעט בת 6. לאורך זמן. את ישנה בכלל בזמן הזה? ישנה? ישנה זה הדבר האחרון שאפשר היה להגיד. לא. קודם כל, את שומעת את את הרעש החזק של הטילים. אני שמחתי על צהל. אני ידעתי שאנחנו... אני ידעתי שמצילים אותנו. אני ידעתי שיצילו אותנו בסוף. אני שמחתי על צהל, אני סומכת על צהל. אני כל הזמן אמרתי להם, גם כשלא האמנתי בזה מהייאוש, אמרתי להם, אנחנו נצא מפה. זה רק עניין של זמן עד שנצא מפה. אבל הזמן, הזמן הוא מאוד מאוד משמעותי. כמה זמן חשבת שזה ייקח בהתחלה? היו הערכות. אחד המבוגרים של ניר עוז אמר, אני מעריך 2-3. הוא עוד שם, אנחנו בחוץ. ההערכה שלו הייתה יותר נכונה. היה מישהו אחר שהעריך את זה 2. וכשהוא אמר את זה, אני התחלתי לבכות. אמרתי לו, מה? 2-3? הוא אמר לי, את יודעת מה, אני ממש מצטער שאמרתי את זה, אני רואה איך זה שובר אותך. וסליחה, לא התכוונתי. אבל הוא צדק. הוא צדק לפחות לגבינו.
כי הייתה שם בהתחלה אווירה אופטימית של כולם, גם של השובים. כולם חשבו שאנחנו קלף מיקוח מאוד מאוד חזק. באיזה עולם מישהו ישאיר ילדים בשבי? אבל השאירו ילדים בשבי. השאירו מבוגרים בשבי. אגב, אין לנו מושג על מה שהתרחש פה בשביל לאוקטובר. אין לנו מושג. עד שחזרת ב-24 בנובמבר, לא ידעת מה קרה בשביל באוקטובר? התגנבה אלינו שמועה לפני הסוף, שאני חושבת שאחד השומרים אמר שהרגו 1,400 אנשים, 1,200 אנשים. ואני אמרתי ללנה, מה הוא מדבר? איזה 1,400? מה, מטילים? יש לנו כיפת ברזל. איפה ימותו 1,400 אנשים? זה כאילו הכי לוחמה פסיכולוגית שעושים לנו. אין סיכוי. אף אחד לא ביקר אתכם לאורך כל השבי, מבחינה רפואית. ביום הראשון ששמו אותנו באותה מערה שהייתה למקום שלנו 3 ימים, הגיע איזשהו אולי אח או משהו כזה, רופא, משהו, מישהו שביקר. לא. לא. היו שם אנשים עם פציעות קשות. פצעים זה פתוחים שאת רואה את הבשר חשוף. אנשים שצריכים תרופות למחלות כרוניות. מי יודע מה המצב שלהם היום? איפה הם? מה את חושבת, שכל פעם שמודיעים על מישהו שמת, הוא מת אתמול? לא. הם ישחררו עוד שמות. אם לא ישחררו אותם, הם ישחררו עוד שמות. ויכול להיות שמתוך ה-136 האלה, יש עוד הרבה שאנחנו לא יודעים מה עלה בגורלם. כי אין מספיק מידע מודיעיני. ובגלל זה אני כאן היום. מה מחזיק אותך בשבי? הילדה. הילדה. נטו הילדה. צריך לדאוג לה. צריך לתווך לה את המציאות הזו. אבל כשאמיליה הולכת לישון, ואת נשארת ערה. בוכה. אני בוכה מלא. אני בוכה. אני מרגישה שבא לי לדפוק את הראש לקיר, שבא לי לקחת כדור שינה ולא לקום. שלא נצא מפה. אבל אני מתשדרת שכן נצא מפה. אבל לא חשבתי שבאמת תזכה לראות אור יום. כשאת מצליחה סוף סוף לעצום עיניים, על מה את חולמת? על המשפחה. על המסגרת, על השגרה של אמיליה. אני הייתי אומרת לה שם, הייתי משקת לה את הידיים, אחרי שהייתה מתיחה בי, בגללך אנחנו כאן. את אשמה. הייתי אומרת לה, נכון, אני אשמה. אבל תראי, שכל יום, כל יום שאנחנו כאן, זה מקרב אותנו ליציאה. על כל יום שאנחנו כאן, את בוחרת מתנה. על כל יום, גם שהיא שכחה, אמרתי לה, לא בחרת היום מתנה. הייתי חייבת לשתר לחוזק. באחת הפעמים במנהרות, היה לי התקף חרדה ממש ממש חמור. ירדן ביבס החזיק לי את היד, כשהוא בעצמו שבר, חצי, החזיק לי את היד. עדינה מנירוז, תסתה לתרגל איתי נשימות. חצי שעה שאני איבדתי את זה. ואתה ראתה את זה. ולקחו אותה. שלא תראה. שלא תראה, שלא תחווה את זה דרכי. ואחרי הפעם הזו, אני נשבעתי שכל מה שאני עוברת, שהוא לא יקרה לי עד הילדה. כי את כל הכוח שלה, היא חובה ממני. אסור שהיא תהיה, אסור שילד ייכנס לדיכאון, אסור שילד יחווה מצב של אין תקווה. אז שמרת את השבירה שלך ללילות. לגמרי. לגמרי. ואם הייתי
לפעמים זולגות לי קצת דמעות, אז זה היה, את יודעת, הייתי ישר אוספת את עצמי שוב. ואם הייתה קולטת, אז הייתי אומרת לה, כי היא קצת עצובה, אבל זה תכף עובר. זה תכף עובר. מתי לה היה קשה במיוחד שבאמת היא חוותה את התקפי הכעס האלה שבהם היא האשימה אותך? הפגזות. הרעש של ההפגזות, אוקיי? הרעש של ההפגזות היה רעש מחריד אוזניים. והיא הייתה עושה ככה, ועד היום עושה ככה. עד היום? עד היום. מכל רעש. רעשים... כל רעש הוא מבחינתה טריגר לרעש שהיא זוכרת. עד היום היא הולכת לפעמים ועושה ככה. עד היום היא מסתכלת לצדדים. עד היום המשחקים שלה עוסקים באנשים רעים ונגן על עצמנו. עד היום השאלות שלה במקומות שהיא לא מכירה. יש כאן אנשים רעים? יש כאן אנשים רעים? מתי אתן מבינות שאתן משתחררות או אפילו בדרך לשחרור? 3 ימים בערך לפני. מגיעים... מגיע מישהו מהבכירים ואמרו לי, את תשוחררי עם הילדה. כשתיכנס להפסקת יש לתוקף. ואז הם אמרו שזה קורה מחר. ומחר זה לא קרה. וביום השלישי, שזה היה... זה שובר מאוד. ואז את לא מאמינה. את לא מאמינה. וביום שישי של השחרור, הם באים אלינו ואומרים לנו, קומו, תוציאו את המזרנים החוצה. הלכנו במנהרה עד לפתח היציאה, עוד פיר שממנו... יצאתן גם דרך מנהרה? בוודאי, בוודאי. אנחנו איפשהו באמצע, זה לא שיש לך בכל מקום פיר ואת יוצאת... מבצע השחרור שלנו היה מבצע מאוד מורכב. הוצאנו לתוך איזושהי חצר, לרכב, הוציאו אותנו משם ביניים קשורות. אחרי כמה דקות כבר, זאת אומרת, נתנו לנו להוריד את הכיסוי עיניים. טלטלו לנו את הרכב בצלב האדום. אם הגענו, אם שרדנו 49 ימים ולא מתנו, מכל כך הרבה הזדמנויות שיכולנו למות בהם, החל מהשביעי לאוקטובר, אז כאן אנחנו נמות. הם היו, עוד פעם, זה היה ממש דז'ה-וו ליום החטיפה. הם היו המונים. הם צבעו על המכוניות של הצלב האדום. הם טלטלו את המכוניות בטירוף. שאת חושבת שאת מתהפכת. אמיליה הייתה בהיסטריה. בצעקה, הורגים אותנו, הורגים אותנו. הצלב האדום אמר, אם אתם מרגישות שאתם יכולות לשים, יש פה שמחות, אתם יכולות לחסות עליכם. שמתי על הילדה. מאוד קשה לצאת משם. מאוד קשה לצאת משם. עד עכשיו לא הסכמת להתראיין. למה עכשיו? כי קודם כל אנחנו מתקרבים למספר עגול, שהוא היום 100, שבשום קנה מידה זה לא הגיוני ואפשרי שאנשים ישו שם 100 ימים. יש שם אנשים פצועים. יש שם אנשים במצב נפשי לא טוב. עכשיו, אנחנו עזבנו אותם ביום ה-50, ואחרון היוצאים בפעימות, זה היה, אני חושבת, היום ה-55. ועזבנו אנשים שבורים. מה עכשיו? הלחימה התגברה. זה אומר עוד בעיות של... בעיות הרבה יותר חמורות של הספקה, של מזון, של תרופות, ומורל כללי של אנשים. איך אפשר? אסור. אסור, אסור, אסור להשאיר עוד יום אחד, אדם אחד שם. כי אנחנו נקבל גופות, אנחנו לא נקבל חטופים. אבל מתחילים לדבר על זה שעצם השיחה הזאת מעלה את המחיר.
מה התגובה של המשפחות? מה זאת אומרת מה הייתה? תגידי, מה, את חושבת שהם לא יודעים שהחטופים הם מהבטן הרכה שלנו? מה זה מעלה את המחיר? הם יודעים שאנחנו משלמים ונשלם מחיר מאוד כבד. עצם החטיפה הזו זה הבטן הרכה שלנו, כי אנחנו מקדשים את החיים. כי זה העם היהודי. אנחנו מקדשים את החיים, ואנחנו מקדשים גם את המתים שלנו. אסור להשאיר שם לא מבוגר, לא ילד, לא חייל, לא חיילת, לא אישה, לא גבר, לא בפעימות, לא בצעדים, לא לפי בחירה, לא קטגוריה מגדרית, שום דבר. עסקה אחת שתוביל לשחרור של כולם עד אחרון בהם, כל יום, כל יום שעוד בן אדם יושב שם, זה פוטנציאל לעוד גופה. תוששים מכזה דבר? את בוחרת כל יום מחדש בחיים. את עטופה במשפחה וחברים. וההודעה שלי החלה כבר שם. על כל יום שניצלנו, על כל יום ששרדנו, סליחה, על כל יום שלילדה שלי היה מה לאכול, על כל יום שלא מתנו שם. תודה רבה. תודה לך. מלא בזה בגבורה. כן.